תתיר צורה. קבל רינה תמחה, סגבנו תרנו נועה, נגיבו, תדדדדדם, נגיבו, נגיבו. כן, תן לנו. ברחם תרם רחמת. היווה. רחמת צדקתך תמיד גומלת. וואי, וואי. והוא מנהגי שירותים. הלוחם. הלוחם הפייטן. הלוחם חסין קדום. יא ביי ביי יא ביי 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 איזה שיר, איזה שיר, איזה שיר לבת ים, לבת ים, תעשה איזה שיר לבת ים פעם שם ממש זירו אתה זוכר ואחרי ככלות הכל לבדו עם לוח נורא והוא היה והוא עובד והוא על מה שיש לי אתה רוצה לומר לך תודה אתה נותן לי את הכוח רוצה הזמנות לחפלות שבמבחה תמיד נשקול שמחה בסוף תמיד כולם שווים איווה דדדדדם למנגינה ולנצלים איווה היום עוסוקים בערות ועוד איזה ריקוד להיות עם הקדוש ברוך הוא עם הגב, עם הגב. תשכון שמחה כפיים כולם, כפיים כולם, איזה יופי, איזה יופי